אוקיי, בואו נתחיל. דבר ראשון, להירשם לערוץ. תראו איך הסביבה שלנו נראית עכשיו. היא נראית די נקייה, כי אנחנו מטפחים אותה. אבל תדמיינו שהיא הייתה נראית קקה. איך הייתם דואגים לזה? תחשבו. הייתם מתחילים לגזוז את הדשא, הייתם מתחילים לאסוף. איזה אחריות הייתם לוקחים בשביל לעזור טיפה למשפחה, להורים ולכל העולם? תפסיקו לזהם את הסביבה. ואז, אחרי שאתם מפסיקים, אתם תוכלו לראות איזה הבדל משמעותי יהיה בין זה לבין מה שיהיה. אז עכשיו, תראו את כדור הארץ באמיתי, תאמרו לי מה אתם חושבים. תיקחו את זה באמיתי, תראו אותו, תאמרו לי מה אתם חושבים, ואני אראה לכם עכשיו עוד תמונה של איך זה נראה. עכשיו, בדיוק, איזה הבדל משמעותי זה. תחשבו, אפילו תראו כמה פסולת זורקים, דף נייר, הכל, וזה עוד משאב ציבורי פה אנחנו. תראה כמה זורקים בפח לעומת. לא חשוב. אבל תראו כמה זבל יש, ואם הייתם מדמיינים איך זה ייראה אם לא יהיה. כמו הזבל הזה, או זה, וגם כל אלה, וגם זה, לכל בעלי החיים. ותראו, זה עוד יותר מסוכן, לכל בעלי החיים. הנה, עכשיו אני מרים את זה בשביל שהם לא יעשו כלום. ומקווה שתהנו מהסרטון, תלמדו מה צריך לעשות, ותפסיקו להרוס את הטבע. תדמיינו איזה עולם זה יהיה. ביוש!